כלומר לא חד צדדי כמו בחצי הראשון. הנה איתי שכטר יכול ללכת כל הדרך מול אלחמיד, הנה המסירה, סילבסטרה, שער שוויון! איזה יופי של גול! 1-1, ביתר חוזרת וביתר כובשת בצדק כאן בטרנר. שער נהדר שמתבסס הנה הזדמנות, זה חייב להיות ה-1-0 של ביתר, והנה זה ה-1-0 של ביתר! חן עזרא מרעיד את ירושלים! ככה נראית ונשמעת רעידת אדמה. וואו, מה שהולך פה. ודיברנו על ההתלהבות של ביתר בהתחלה, ודבר שני... ורטה, פשוט מחצית שנייה מצוינת שלו. הנה עידן ורד, זה יכול כבר להיות גם תבוסה. וואו, בניון! זאת כבר תבוסה! ביתר ירושלים כובשת את השער הרביעי. יוסי בניון מסיים ערב חלומי של... קיבל אותן חזרה לעיניים, הוא כבר במרכז המגרש. צריך עכשיו לעצור את חן עזרא בביתר, שעולה ליתרון! הנה היתרון של ביתר, איתי שכטר שם את זה ברשת. רויבך קיבל את העדשות, אבל זה לא מונע. אין אייסטר, אבל יש בניון, ובניון יגיע, ובניון מחפש את האיש החלון. 2-0! שכטר! ויוסי בניון ממשל! יוסי בניון, האיש שהלך אל הכדור, האיש שלא ויתר, ובסופו של דבר נותן לשם. בוא נתרכז בבועט. לאודמיר. 1-0 ביתר! הוא יודע מה הוא יודע שרייקוביץ' לא יודע. 1-0 גדול! סאבו. דורשים לו לידו, הכדור לשכטר. שכטר עושה מה שהוא רוצה, ומה שהוא רוצה זה להפקיע! איתי שכטר בטירוף! 2-0 לביתר ירושלים! אי אפשר לעצור אותו! אי אפשר לעצור אותו! זנור רייקוביץ' עם טעות גדולה שלא מגיע לכדור, אבל איזה סיבוב של שכטר. איזה שחקן! אולי זה יהיה בכלל הייסטר בשמאל, אני חושב שזה יהיה בכל זאת קלאודמיר. איזה גול! איזה גול של הברזילאי! 2-1! ביתר ירושלים חוזרת בזכות קלאודמיר פררה שלא מותיר שום סיכון. סאבו מוציא את ביתר ירושלים להתקפה מהירה עם חן עזרא, שכטר נמצא שם, ג'ורג'יניו נמצא שם, והכדור הזה ברשת! ביתר ירושלים עם 2-0! חן עזרא עם השער הזה, זאת הייתה התקפה מתפרצת קטלנית. מישהו צריך להזיז אותם בחוץ. בניון בפנים, בוודאי שזה בפנים. איזה שער גדול של יוסי. 3-2, שתי דקות של התקף. הולך לקצרה, ואיזה שער! הללויה! ביתה מושלמת של קלאודמיר פררה. פשוט מושלם. שער מספר 3 וכל שער שלו. הייתה קורצת מאוד, אם יסכיל לעבור את החומה, זה מה שהוא עושה! והכדור בפנים! 1-0, קלאודמיר! לביתר ירושלים, השער השישי של קלאודמיר, במדים הצהובים, ו-1-0. עזרא לבד בצד שמאל, וקונטה רואה אותו, איזה כדור! אדיר של הצרפתי, הוא ממשיך קדימה, האם עזרא יחזיר לו, או שילך כל הדרך לבד, הולך וגם מפקיע! חן עזרא מרעיד את ירושלים! ביתר 2, מכבי תל אביב 0, זה שער! קלאודמיר, פעם כדור חד וטוב, וזה נכנס! כן, זה נכנס, קלאודמיר כובש בביתה ישירה, מנקודת הקרן, ואנחנו ב-1-1. את הכדור עכשיו לברן,
ג'רג'יניו פנוי לגמרי, ורן לא ראה אותו, הוא רואה דווקא את עזרה. ועזרה עם רגל ימין, אל השער! שער! ככה בדיוק עולים אל הפסגה עם חן עזרה ועם רגל ימין שלו. כולם מכירים את התרגיל. איפה ההגנה של הפועל חיפה? חן עזרה, 2-0 ביתר. קלאודמיר או אייסטר? קלאודמיר מסובב, וזה שער! ענק! קלאודמיר עם 1-1! ביתר ירושלים לא מחכה הרבה זמן, ומחזירה את עצמה למשחק הזה עם שער שוויון עד... והוא מצליח לקחת את זה, צריך לשחרר מהר, והנה בא הרגע של עידן פרד! הנה בא הרגע של עידן פרד! הנה בא הרגע של עידן פרד! איזה יופי! איזה שער! מקבל את זה בחזרה מג'ורג'יניו, שכטר נותן לו, ואיזה גול גדול! אופיר טריאף חזר לביתר ירושלים, ואיזו חזרה מרשימה זו! שער בלתי רגיל, הוא פשוט שרף פה את כל המגרש, דאבל פאסים עם כל השחקנים, עד שהוא שולח את החץ הזה. אופיר טריאף נהיה בעל הבית של ביתר, עכשיו חן עזרה, בשמאל! של חן עזרה! המהפך הושלם! ביתר ירושלים צועלת ושמחה! איך לא עם שערים כאלה? ועזרה עם רגל שמאל, הפחות טובה שלה. והנה היציאה של ביתר ירושלים. וזה ייגמר בשער, וזה ייגמר בשער, וזה ייגמר בשער! איזה פריצה נהדרת של סאבו! גלים הם תוקפים, ואיזה שער של אייסטר! או! מרסל אייסטר! תראה איזה שמאלית הוא שולח! קופי פייסט לחיבורים! לשער נגד הפועל באר שבע, ממש מאותו מקום, אותו סיבוב של הכדור, שנכנס פנימה ויוצא החוצה, מה שמתה את קאטי. שכטר מניח לקלאודמיר, הכדור אצל דילמוני, עבורו זה הופעת בחורה, עונה, ו... יואו, איזה גול של סאבו! איזה שער מדהים! והמשחק הזה לא מפסיק להפתיע אותנו! 2-2! מדהים כאן בטדי! יותר דרמטי מזה לא יכול להיות! קיבלנו כאן שערים יוצאי תוקפה. לא, הולך על כדור קצר לאייסטר שהולך על כל הקופה. ועוד איזו קופה! זה שער של אייסטר! מזעזע את החיבורים של גורש, וביתר ירושלים עולה ליתרון. שער פשוט מרהיב ביופיו. מרסל אייסטר עם ה-1-0. תשמע, היה שווה... שכטר, האחד על אחד, יש לו את זה. מעביר כדור על המרכז, ואיכשהו הכדור מורחק. זה עדיין לא נגמר. עכשיו מגיע כחילה מהאוויר! וואו! וואו, וואו, וואו! טל כחילה מהמם את אקו, את חובות אקו, את תחנת הדלק מאחורי אצטדיון אקו, וגם את הפועל אקו. 2-1 ביתר, ענק. אתה צריך בסוף עונה לבחור שער העונה, אנחנו לא יודעים לבחור את שער המשחק, טל כחילה.